رغبه اكاديميه لوميه المدينه. יש תחרות בינה ובנו? פרופסור סקולניק, מזל טוב. אני רוצה להבין, התקשרתם לאבא שלי בטעות? השרה דיברה איתו וברכה אותו לפרס כשהיא חושבת שמדברת איתך. לפרס אי אפשר לקחת לו את זה, הוא ימות מזה. כולנו חושבים שהפרס הזה מגיע לך השנה. היה מאוד מרגש לראות אותו ככה. איזו ילדה אנורקסית שמתחילה פתאום לאכול. אין לך שום זכות להעביר את הכבוד הזה לאוויר, אבל הוא ישנא אותי. דברים יותר חשובים מהאמת. כמו מה? משפחה? אני אספר לאבא שלי. אולי תרצה להגיד כמה דברים לכבוד הזכייה של אביך?